לפני שנים רבות בגלקסיה רחוקה ומפוארת הייתה ממלכה אדירה וחזקה. על מנת לשמר את ביטחונה של הממלכה, השליט כרת ברית עם לוחמים עוצמתיים מכוכבים שונים ברחבי הגלקסיה, שהבטיחו את הגנתם בפני כל פלישה וניסיונות השתלטות על הממלכה. קבוצת הלוחמים הזו נקראה צוות צעיר, והברית בינה לבין הממלכה קיימת עד ימים אלו. צוות צעיר להתעורר, איום נחת על בית ספרנו, אני חוזרת, איום נחת על בית ספרנו, היכונו להילחם, גורל בית הספר בידיכם. אני חוזרת, צוות צעיר להתעורר, איום נחת על בית ספרנו, אני חוזרת, איום נחת על בית ספרנו, היכונו להילחם, גורל בית הספר בידיכם. חייזרים האלה מעולם לא טעמו כזה חשמל. אני אציל השערה. מסקיק השערה. מסקיק השערה? איזו מרושעת! אני אגרום לחייזרים להתגלגל על הכיסאות בסדנה, ואז כוחם אותם להרוג אותם! הבנה עם מערך על יכולות חייזרים. תכינו את הפיוזים שלכם, חייזרים! גיבורי סאונד הגיעו! יאה! שמעת פעם חייזר מתופף? שמעת אותו מתופף כל כך גרוע בדיסטורשן? אני אמחק לחייזרים האלה את כל הפרויקטים בקיובייס. איפה? זה בסך חייזר. You need cooling.
החייזרים האלה את כל הגוף? נטע, זו רק מצלמה. אוי, אני יודעת, אני אעשה להם קליפ בר מצווה. 12 זה גיל מושלם לריקוד הבם בם בם. אני אצלם את החייזרים האלה מלמטה, מה כזה נורא בזה? נו די עם זה. סושי, די, יאללה, נו, יש לנו חייזרים על הראש. וכך החלה המערכה. חברים יקרים, עשיתם זאת, כל הכבוד, בית ספר שוב בטוח. רק שאלה, עשיתם סנדוויצ'ים היום? לאחר שניצחו את החייזרים והכינו כ-130 סנדוויצ'ים, התיישבו הצוות כדי לסכם את החוויה. וואי חבר'ה, פירקנו אותם היום! לגמרי, היינו צוות מדהים, רמת שיתוף פעולה כאילו... תמר, מה נסגר עם השיוקים שלך? מה הולך פה? דרור, תתהפך! רגע, הצלחנו? וואי, אני רעבה ממש אבל. איך עודד, איך. רגע, אתם מבינים שזה נגמר ואנחנו יכולים אשכרה ללכת עכשיו? שוטרים לשורה במקלחת! מה? הם לכם החייזרים מוכרים מאיפשהו? כן, ראיתי אותם פעם. וואי, באמת שכל זה פשוט לא משנה, העיקר שאפשר ללכת ושהם לא פה! אני לא פה! Stand up like a soldier, baby. Yeah, I know you been like that. Gun it like a holster, baby. Show them say you're wicked like that. We live where the war is raging, chasing our crazy dreams, hoping that the bridge won't cave in. נו, אז הפלנטה הזה לא טוב, אז צריך לחפש אחרת. מה הוא מדברים? רגע. לא שרבבה.
רות, תביא לי גם כאן. אני אגרום לחייזרים להתגלגל על הכיסא וסנדה! ניסעתי! וואי חבר'ה,